יצאתי למילואים. ואז על פסגת החרמון ראיתי את הכתבה בעיתון, את התמונה, אני זיהיתי אותך. ראיתי שאתה החוקר שמחפש את דרכו בלבירינט, מנסה בדיוק כמוני לעצור את זרם המשטמה, את אהבת הנקם, את רגשות השנאה שמאיימים להרוס ולהכחיד את הכל. כל אלה שרוצים לפגוע בתוכניות שלי, להקים את בית המקדש על הר הבית מבלי לפגוע במסגדים, תוכנית שתאפשר לכולנו, מוסלמים, יהודים, נוצרים, לחיות ביחד, בשלום. כן, אנחנו נבנה את הר הבית מבלי לפגוע במסגדים, והם מיד יאהבו אותנו וירצו לחיות איתנו בשלום. אני ביקשתי חופשה, גבי, כדי שאוכל להוסיף לך עזרה. אני התחלתי לנסוע באוטובוסים, עליתי, ירדתי, הלוך ושוב. והנה נתקלתי בה במקרה. הולכת, לבושה בחלוק לבן, כמו של... אני ידעתי שהיא אחת מאלה שרוצים לפגוע בתוכנית שלי, הם לא מעוניינים שהיא תתגשם. אתה טועה? לא, אני ראיתי אותה יורה וממהרת לרדת, הנהג סגר את הדלת ולא הספקתי לרדת אחריה. אתה טועה, אתה לא שולט בעצמך. כשראיתי שאתה מבקר אותה, גבי, אני חששתי לגורלך, ידעתי שהיא מנסה להעביר אותך לצידם, אבל הייתי בטוח שאתה, גבי, תעמוד בניסיון. מיכאל, יטפלו בך, אבל תחזור לאיתן קצת. יטפלו בי, אני לא מצליח להבין איך היא יורה בלי שאף אחד נופלים באקדח שלה. גבי, אני דיברתי... נו, עדיין פה זה? אני דיברתי עם המדבר... מיכאל! מיכאל, אף אחד לא מתכוון לפגוע בך! מאוחר מדי. אני הגעתי לסוף הדרך. אני לא יכול להמשיך. אני לא אצליח להגשים את התוכניות שלי. גבי, אתה נוצלת מחומר חזק יותר. כבר אצל דוקטור ליניאק ראיתי, אתה חייב להמשיך במקומי, אתה חייב לעצור אותם. אני הזכרתי את התוכניות שלי במגיחה מתחת לך. יותר מדי צפוף בעולם, יותר מדי עיתונים, רדיו, טלוויזיה, יותר מדי ידיעות, יותר מדי שנאה ואלימות, פחות מדי הבנה, ידידות, אהבה.